המסורת שלי, מאיפה שאני באתי, מאיפה שאני יוצר, מאיפה שאני לוקח את המקור השראה, זה כמובן מן המזרח. זה שם נולדתי במזרח וממשיך לגור בישראל, זה גם מזרח. אז המזרח מייחד משהו שמגוון הרגשות, מגוון העולם הפנימי שלו, וזה מה שנקרא הסולמות. שכל סולם מבטא איזשהו רעיון, איזשהו מצב רוח מסוים. אז המכלול הזה זה בעצם העולם המוזיקלי, או העולם האמנותי, או העולם הפסיכולוגי גם. אז מזה באתי, מקווקז עם זה. ובישראל כמובן זה המקור, המקום שהרבה דברים יוסדו שם גם בעת העתיקה וגם בזמן המודרני, ממש בשנים האחרונות, יש פתיחות ל... למסורות מן המזרח, אז אנחנו מוצאים את עצמנו פשוט בבית. ככה הרגשה שלי. אני ישראלי, גלובלי גם, מולטי קלצ'רל, יש בי הרבה תרבויות שהם חלק ממני. וכמוזיקאי זה גם כך, אני בעצם אוסף של כל מיני צלילים ומוטיבים. אבא שלי פרץ אליהו, אמא שלי לריסה אליהו, היא פסנתרנית. גדלתי על מוזיקה קלאסית בבית מערבית, באיזשהו שלב. בילדות שלי זה נהיה מוזיקה שורשית שהייתה בבית, מוזיקה של תרבויות המזרח. והתעסקתי בכל מיני מוזיקות, גם אלקטרונית, גם רוק וכל מיני דברים. ואני אוסף של כל הדברים האלה. האוסף הזה נקרא מרק אליהו. זה אני. אני כן מזרחי, כי אני חי במזרח התיכון. המדבר והנופים של ארץ ישראל הם חלק מהנופים שלי, גדלתי עליהם, זה חלק ממני. אבל המוזיקה שבתוכי היא אני. אני יכול להגדיר את עצמי בכל רגע משהו אחר. אז המערב והמזרח לא נמצא שם, הוא לא קיים בשבילי. אצלי קצת אחר, כיוון שאני דור אחר, והיחסים הם נבנו לא בארץ, הם נבנו פה בברית המועצות לשעבר, והייתי בגיל 28 שעליתי, אבל בכל זאת הלימודים פה וכל הדברים, אז זה די מובדל, כיוון שברוסיה זה די מבדילים בתרבות, שאני למדתי גם באקדמיה פה, ברוסטוב. אז מערב יש מערב, מזרח יש מזרח, וביניהם אין שום קשר. ולאט לאט למדתי, אחרי שלמדתי, התעמקתי במערב, התעמקתי במזרח, וראיתי באמת, יש ביניהם קשר אדיר. והקשר האדיר הזה, זה בעצם מדברים על אותו דבר, רק בשפות שונות. בעצם יש אותו דבר כמו במוזיקה מערבית, כאילו קלאסית, התפתחות, להגיע לשיאים, ומשקט, לחזק. אותם דברים הם יסוד של המזרח. רק המוזיקה המערבית המודרנית, כאילו מתקופה הקלאסית, היא הלכה לאיזשהו כיוון רב-קולי, ומזרח נשאר חד-קולי. אבל בעצם אם לנתח בעומק, הרבה מאוד יש ביניהם קשר. ובאותו זמן יש הבדל ענק, כיוון שהמוזיקה המערבית, מבחינתי, מה שלמדתי, מה שמבין, רגש זה חשוב, אבל הסטרוקטוריאליות, ובגלל זה נקרא קומפוזיציה, זה לבנות קומפוזישן, את הסטרוקטורה, ובמזרח זה לא בדיוק ככה. הסטרוקטורה היא נעה, זה כמו נוזל משהו, שאתה יכול אותו ככה, אתה יכול אותו ככה, אתה יכול אותו לשנות איך שאתה רוצה, ומערב לא, הוא די קשוח, הוא די מסודר, הוא די... זהו. יש ביניהם הבדל, אני מרגיש. וכשאני משלב אותם ביצירה, זה תומך. זה תומך אחד בשני, וגם ישראל זה ארץ כזאת שהמערב ומזרח נפגשים, ולמען אמת הצלחה
של המוזיקאים, אומנים נגיד ישראלים, מה שאני רואה, זה בחיבור ביניהם. מי שמבדיל ביניהם, או הולך למזרח, או הולך למערב, לא תמיד מצליח. מקם, בעצם פירוש המילה, זה מקום. מקום של האצבע על כלי נגינה. או מקום איפה שאתה צריך לנגן. זה כאילו סולמות, וזה מגוון מוטיבים ומהלכים מוזיקליים, שהמכלול הזה הוא בעצם בונה רגש מסוים, ואז הרגש מסוים הזה זה מקם. יש רגש של מסוים שבן אדם נגיד בערב בא לו רגש אחד, אז יש מקם של ערב, סולם של ערב, תווים של ערב. ויש סולם של בוקר, שיש שמש, אז בן אדם מרגיש אחרת. וככה במוזיקה יהודית חילקו לפי משמעות של הטקסטים איזה סולם מתאים יותר. נגיד לקריאת תורה בחרו סולם שנקרא סיגה. זה כללי של המזרח, וכל עדות המזרח, חוץ ממרוקאים, הם קוראים את טעמי מקרא בסיגה. מה זה סיגה אומר? סיגה זה משהו מחוקק. כשאתה שומע אותו, הסיגה הפרסי, כאילו מה שנבחר, ערבי פרסי, הוא מחוקק, וגם הוא סולם מיסטי, שקשה אותו לבן אדם רגיל, כאילו לכלול אותו. אז בחרו אותו דווקא לקריאת תורה, משהו מחוקק, משהו שאתה לא יכול להבין ממש. נגיד, לשיר השירים בחרו סולם נעים יותר, זה סולם של בוקר שנקרא נווה. התווים שלו מביאים לרגש מסוים, שהרגש הזה הוא נעים ועושה את הבן אדם רך. אז שיר השירים מתאים לזה. וככה חילקו עם הדורות, עם השנים, יכול להיות שזו מסורת עוד מעת העתיקה, שהחילוק הזה לפי סולמות, כיוון שלקרוא זה לא הכל. למה שרים את זה? כיוון שדרך הסולם הזה אתם מפנים את הרוח של הדבר. זה כמו חלונות למימדים אחרים. יש לך 12 חלונות כאלה, שהם לוקחים אותך ל-12 עולמות שונים לגמרי. וזה בעצם כלי, זה, כל מקם הוא בעצם גם סולם, וגם מוטיבים ומהלכים, כל מיני נוסחאות, נוסחאות מוזיקליות שעברו מדור לדור, מאב לבן, ממורה לתלמיד, מאות, אלפי שנים, בצורה מאוד קפדנית, שנבנו על ידי כל מיני גאונים, פילוסופים, אסטרונומים, רופאים, כאלה שהיו כל המקצועות האלה ביחד. והם חישבו את התדרים של הצלילים לפי כל מיני דברים שקשורים לאסטרונומיה ולתדרים של הטבע וחוקים של הטבע ושל הקוסמוס. ולפי זה הם בנו את הסולמות ואת המהלכים ביניהם. אז המקם היהודי, היהודים בעצם השתמשו בה כחלק מהתרבויות של האזור הזה, הם השתמשו בחלונות האלה, במקמים האלה. ויש כאלה שאומרים שזה היה בעצם הכלים של הלוויים בבית המקדש, שעל ידי הנוסחאות האלה בעצם הם היו מביאים את הבן אדם לתיקון. אם הוא בא למשל להקריב קורבן חטאת על החטאים שהוא עשה, אז זה לא מספיק שהוא הביא את הפרה או את מה שזה, את הכסף שלו. הוא צריך להגיע לתשובה אמיתית. אז היו מביאים אותו ללוויים, הוא היה מנגן להם את ה... הלוויים היו מנגנים לו את הנוסחה הספציפית שהבן אדם הזה היה צריך. הוא היה פורץ בבכי וכאלה, ורק אז היו מרשים לו בעצם להקריב את הקורבן חטאת. או שבן אדם נכנסה בו רוח רעה, כמו שיש את הסיפור על שאול המלך שנכנסה בו רוח רעה, והביאו את דוד שינגן לו בכינור, ויצאה ממנו רוח רעה. אז הנוסחאות האלה הם גם כלים של ריפוי, הם כן. כלים של פולחן, של, כן. גם השתמשו כמובן בחצרות המלכים, וזה מוזיקה בעצם שהיא לקומץ מוזיקאים מאוד קטן תמיד, איכשהו זה תורת סוד, והתורה הזאת היא תורת סוד, היא לא ניתנת לכל אחד, בשביל... או שאתה מקבל את זה מאבא שלך, או שאתה מקבל את זה מאיזשהו מורה ש... גם בארץ זה ככה. בשביל להתקבל למורה הזה הוא צריך להרגיש אליך חוויה אישית, כמו גורו ומאסטר ותלמיד. זה לא כל מי שרוצה בא ללמוד באקדמיה ולומדים. זה משהו שעובר בסוד, ושומרים עליו בסוד כמו קבלה. ולמשל באיראן, שזה מוזיקה... עממית שלהם, שזה מסורת שלהם, מתוך 1,000 מוזיקאים, רק מוזיקאי אחד
יצא לו ללמוד חלק מהמוטיבים האלה. אז זהו, זה בעצם המקם. ואני מאמין שהאמונה שלי זה שהמוזיקה הזאת, בעצם הנוסחאות האלה, המקמים האלה, הגיעו מבית המקדש. עברו מדור לדור, בגולה איפה שהיינו, אבות אבותינו המשיכו להעביר את זה מדור לדור. מאבא שלי זה עבר אליי, ועכשיו ההתרה חוזרת ליושנה, מחזירים התרה ליושנה, בית המקדש השלישי, הגאולה, אנחנו נמצאים עכשיו בזמן הגאולה, חזרנו לארץ הקודש, לארץ ישראל, אנחנו בונים ביחד כולנו את בית המקדש השלישי. אני לא מאמין שהוא ייפול מהשמיים על אל האקצה, כמו שאומרים. זה לא משהו חומרי ופיזי, זה בית המקדש, זה בית המקדש שבתוכנו, שנמצא בנו, בעם שלנו. ואנחנו הלווים, אנחנו הלווים, מחזירים חזרה את הניגונים האלה לבית הכנסת, עם רבי דוד ועם רבנים אחרים, אנחנו עושים, גם מכניסים את זה חזרה לחופה ולברית מילה. שיהיה אושר הזה, שגם מוזיקה אינסטרומנטלית שהייתה, היא מוזכרת בתנ"ך מימין ושמאל מיליוני פעמים, ושזה יחזור גם, שיהיה חלק, שחוזר חלק מתרבות ישראלית, לא רק מוזיקה ווקלית, אלא כמובן גם אושר של מוזיקה אינסטרומנטלית, לא מן הסתם, גם במערב, אשכנז, כאילו יהודי אשכנז, יהודי מזרח אירופה, יהודי אירופה, הם פיתחו מוזיקה אינסטרומנטלית יפה מאוד, שאנחנו מכירים אותה, מוזיקה קלזמרית, זו מוזיקה אינסטרומנטלית. ואותה גם צריך להמשיך. לפי דעתי, לא צריך להזניח אותה, צריך לנגן את החומרים האלה. דרך אגב, שהיא בנויה גם על כן, על נוסחאות של המקאמים. כן. דרך אגב, המוטיבים במוזיקה האשכנזית, יש להם קשר מאוד ישיר, אפשר לשמוע, לתוך נוסחאות שעוברות בעל פה ממורה לתלמיד, בפרס, בקפקז, ועיראק, וקורדיסטן. אותם מוטיבים, בדיוק. יש שתי סולמות במוזיקה האשכנזית, ממה שאני חוקר מזרח אירופה של חומרים של ביליגובסקי ומדברים שקיימים, שיש שתי סולמות מרכזיים מזרחיים שהם יסוד גם של מוזיקה יהודי מזרח והם גם יסוד של מוזיקה יהודי אשכנז, זה נווה והחיג'אז. והחיג'אז הוא בעצם נקרא אצל אשכנזים סולם בשם אהבה רבה. זה קודם כל לא סולם מערבי. זה סולם או של יהודי מזרח או של יהודי אשכנז, שייך ליהודים. ועוד סולם אחד, נווה, זה חצי ממוזיקה חסידית, זה בנווה. ומלא שירים, שירי ביידיש, מלא שירים בנווה. בעצמי חקרתי את זה, ונווה זה יסוד של המוזיקה מן המזרח. חוקרים מגדירים את המזרח, כולל גם ישראל כמובן, מה שקורה בישראל, כיוון שיש הרבה אומנים, הרבה מוזיקאים, שכתור הזהב. פשוט זה פריחה של, כיוון שהמזרח יצא מגדירות, משתגע, התחיל להשתגע. והמוזיקה המודרנית מתחילה משגעון, לא? מהשתגעות, כאילו, אתה פתאום פורץ מחוץ למסורת, וזה פשוט אופייני למזרח. וגם יש עוד נקודה שזה הביא לזה. רוב מדור שלי, לא מדור של מרק, מדור שלי, יש להם לחלק השכלה כפולה. יש לי השכלה אקדמית גבוהה של התואר שלישי במוזיקה מערבית, ויש לי השכלה גם במוזיקה מזרחית. זה קרה רק בדור שלי. לפני כן היה רק השכלה בעיקר או מזרחית או מערבית, ונהיה שילוב. גם זה בהרבה ארצות, גם בישראל, גם במצרים, גם בסוריה, גם בעיראק, באיראן, ונהיה מוזיקה חדשה מהשילוב הזה. נהיה את מוסקבה לפחות איפה שהייתי, אהבתי. פתאום בא לי, אף פעם לא הייתה לי, מצטער להגיד את זה, אף פעם לא הייתה לי אהבה. הייתי כמה פעמים עוד בזמנו שלמדתי פה בברית המועצות במוסקבה, ותמיד היה לי חשוך. ובפעם הראשונה, פתאום, אני גם פחדתי לבוא לפה, אני חייב להגיד לך, זה אולי לא למצב, אבל חשבתי, ברית המועצות לשעבר, מה יש לי לחזור לזה שם? והתאהבתי במוסקבה, ביופי שלה, פתיחות של אנשים. אנשים מדהימים. כן. למען אמת, אני מופתע לטובה מאוד מאוד.